שלום רבותיי, היום יום רביעי לסדר פרשת יתרו תפשין עין ג'. כן, נכנסנו אתמול ללמוד כמה עניינים בקריאת שמה, אם אפשר לקרוא את זה כנגד דבר שהוא לא, שהוא מלוכלך, נגד לכלוך, צועה, ריח רע, מה עושים במצבים כאלה? הסברנו כמה דברים. מה הדין? אמרנו שצועת אדם זה הצועה הכי גרועה. אמנם יש כמה חיות ועופות שכשהריח הוא גרוע, אז זה הדין שלהם כדין צועת אדם, שצריך להתרחק ממנה, ממקום שקלה הריח, להוסיף עוד 400 ועוד כמה דינים שהזכרנו. עכשיו יש לנו שאלה אחרת. יש צועה בחדר, חלילה, אבל היא מחוסה, צועה של אדם, בתוך איזה כלי, והכלי מחוסה, אבל יוצא ממנה ריח. מה הדין לעניין קריאת שמע ותפילה? אמנם כבר בשבילנו זה לא בעיה, כי יודעים ברגע שיש ריח צריך להתרחק מן הריח, נכון? אבל בכל זאת, בוא נוסיף כאן עוד איזה נדבך קטן לשאלות האלה. בכף החיים, בסימן עין ת', שהוא הסימן שלנו, בסעיף קטן א', הוא כותב שבמצב שהצועה מחוסה, אם יש אפשרות, יש להחמיר שלא לקרות אלא בהרחקת 400 ממקום שקלה הריח. עכשיו אנחנו רואים חידוש, שאפילו אם הצועה מחוסה, כלומר אתה לא רואה אותה, אבל יש ריח, צריך לתת לזה דין, כלומר להחמיר, הוא מודה שזה חומרה, לתת לזה דין כאילו הצועה ממש, אתה רואה אותה ומהריח, ולכן אתה צריך להתרחק ממנה עד מקום שנגמר הריח, ולהוסיף עוד 400. זה אם אפשר. אבל אם אי אפשר לו, מצב שלפעמים אתה נמצא במקום סגור וקטן ואין לך איפה להזמן, לא תתפלל, לא תגיד קריאת שמע, לוותר על קריאת שמע דאורייתא ותפילה דרבנן בגלל זה, אולי יש דרכים. אז במצב כזה, כשזה מחוסה, אז אומר אפשר להקל. אם אי אפשר לו, אפשר לסמוך על דברי הרשב"א, גם כן דברי הפרישה. יש שני ספרים שנכתבו על השולחן ערוך, שהם מהרמה, שנקראים פרישה ודרישה, ושם גם כן הרשב"א קודם כל ראשון, והפרישה גם כן, שניהם כתבו שלא צריך להרחיק 400 ממקום שקלה הרוח במצב שהצועה מחוסה, אלא מספיק שיתרחק 400 עד שיכלה הרוח. כלומר, אפשר שה400 האלה יהיו בתוך הפריפריה, איפה שעדיין נמצא הריח, ובתוך ה400 האלה. כלומר, לא צריך להוסיף עוד 400 ממקום שקלה הריח. טוב, נוסיף עוד איזה שאלה קטנה. תראה, נראה לנו שבימינו ההלכות האלה באמת קצת רחוקות מן המציאות. לא שאין מציאות של צועה. צועה נמצאת, זה המציאות של החיים כל יום. אם זה הילדים, אם זה האדם בעצמו. אבל המציאות הזאת שיכול להיות צועה בבית או משהו כזה, זה כבר רחוק מן המציאות. כי הכל נקי בבתים, בתים יש בתי שימוש והכל. וזה מדובר כמובן באותם הימים שזה לא היה קל. אשרנו מה טוב חלקנו בדור הזה. אז היה בעיה. יש יותר נקיות ברחובות גם. בעיקר מפני שלקרות קריאת שמע או להתפלל במצב שאפשר לתינופת להיות, זה פשוט רחוק מן המציאות. לכן יש לשאול האם בימינו יש מצב כזה ובאיזה אופן ייתכן. מדברים את השאלה? באיזה אופן ייתכן הדברים האלה שאנחנו עכשיו? זה ייתכן? איפה שמעתם דבר כזה? שהוא רוצה להתפלל ויש לו צועה ועכשיו צריך לחשוב מה לעשות. תינוק. אוקיי, אז יש מצב של תינוק, זה נכון. אמנם, אבל התשובה צריכה להיות ככה. הכל אפשר בעולם הזה. אפשר שזה יכול להיות מיעוט שבמיעוט. אבל המצב מציאותי ביותר,
כשהקהל יוצא בלילה מבתי כנסת, למשל, הנה לך דוגמה. בלילה אתה לא רואה אם יש צועה. והנה אנשים עכשיו צריכים לצאת מבית הכנסת כדי לברך ברכת הלבנה. מציאותי או לא? וזה לילה. לפעמים יש חושך ואין אורות בחוץ. ואתה לא יודע, ואתה מריח איזה ריח ולא יודע מאיפה זה בא. ולברך ברכת הלבנה זה דבר של קדושה. זה לא סתם. אם כן, הרי לך מצב שכיח ביותר, שהם לא ייזהרו, הם עלולים לברך והצועה עומדת לידם. מובן? כי הרי הם לא רואים, זה לילה. ואפילו שנאמר קלה הריח, אין ריח. במצב שהצועה נמצאת ואין בה ריח כבר, פג הריח שלה. עדיין אסור לקרוא, לברך ברכת הלבנה וכל הדברים שאמרנו, אסור לעשות את זה ליד צועה לידך. ואיך אתה יודע אם היא לידך? אולי היא לידך, אולי היא לא לידך, כיוון שזה לילה. במשנה ברורה, בסימן שלנו ע"ט בסעיף קטן ד', הוא כתב שבמקרה כזה, אם יש לך ספק שאולי יש צועה במקום ואתה לא רואה, יותר טוב שלא לקדש בכלל את ברכת הלבנה. ככה הוא כותב במשנה ברורה. אם אין להם מקום אחר לאיפה ללכת לעשות ברכת הלבנה. הרבה פעמים אתה נמצא בבית צרפת, זה לא פשוט לצאת לרחוב ולהגיד ברכת הלבנה. אתה חייב להסתפק נגיד בחצר איפה שאתה נמצא, ואולי בחצר אין לך אפשרות להסתלק מן הריח או מן הצועה. אז הוא אומר, במצב כזה לא צריך לקדש. כתוב לוותר על זה. טוב, נוסיף עוד עניין בזה. אנחנו כבר עומדים לסיים סימן ע"ט. כפי שהסברתי לכם, אני מנסה רק לשאוב מן ההלכה כפי שמובאה בסדר השולחן ערוך, מה שניתן לנו, אפילו אם זה מצב רחוק קצת מן המציאות, אבל אם יש שייכות, אם זה יכול להיות, אז אני מביא אותו. אבל דברים שהם כבר לא שייכים לדור הזה כמעט בכלל, אז לא לי לדבר בהם, יותר טוב להשאיר אותם לתלמידי חכמים שמתבדרים ומשתעשעים בפלפולה של תורה, אפילו על דברים כמו קורבנות ושאר הדברים, שוודאי זה תורה גדולה, אבל כאן המטרה היא אחרת, הבנו? אז בואו נוסיף עוד איזה נדבך לשאלות האלה, כי הרי עד כאן ראינו בצועת אדם, אמרנו צועת אדם אין מה לעשות, זה גרוע מין. מה יהיה הדין בצועת של בהמה? צועה של בהמה, זה לא כמו אדם. האם יש דין שונה או לא? בואו נתחיל לברר קודם כל מה העניין של בהמות, חיות, מה המושג שלהם בצועה שלהם. מרן, השולחן ערוך, פוסק בסימן ע"ט, בסעיף ד', הוא כותב במילים האלה. צועת כלב וחזיר, אם נתן בהם עורות, אתם יודעים שכשמעבדים עורות, אז אם תדעו לכם שמשתמשים בצועה של כלבים למשל. ומזה, זה הריח, למה יש ריח נורא כשאתה הולך למקום שמעבדים בו קלף בורסקי? כי שם משתמשים, יש הקדוש ברוך הוא ברא הכל, אין דבר שנברא בעולם הזה לחינם. אפילו צועה. אתם יודעים שאפילו, מה הדבר שמגדל יפה את כל מה שגדל? מהאדמה? פרטילייזר. פרטילייזר, זה צועה. יש גם. כן, הכל. הרבה דברים. אז הקדוש ברוך הוא יודע מה לעשות. למשל, הכלבים זכו שהצועה שלהם השתמשו בה בשביל לעבד עורות. כנראה שכבר בדקו הדברים מלפנים עוד שהצועה הזאת היא טובה מאוד לעיבוד. אז עכשיו יש ריח, וזה אין מה לעשות. ומרן אומר, צועת כלב וחזיר, אם נתן בהם עורות, שאז הריח רע ביותר, מרחיקים מהם כמו מצועת אדם. ככה הוא כותב. כלומר, בתוספת לכך שאתה צריך ללכת למקום שמפסיק הריח, תוסיף עוד 400. ואם לאו, אם לא נתנו בהם עורות, רק צועת כלב וחזיר נגיד, אז דינם כשאר צועת בהמה ועוף, שאין צריך להרחיק מהם עד כדי כך, אבל זה רק אם אין בהם ריח רע. אבל אם יש בהם ריח רע, בכל דבר דינו כצועת אדם.
רק אנחנו יודעים שהריח רע של הצועת בהמה לא נשאר הרבה. יכול להיות למצב שהצועה קצת מתייבשת, ואז מפסיק הריח. אז כשאין ריח רע, אז באמת אפשר, לא צריך להרחיק עד כדי כך, כמו שאמרנו, 400 מלבד מה שצריך להרחיק מכל הממה, כיוון שאין ריח רע. אבל אם יש ריח רע, הדין הוא כמו אדם, צועת אדם, שזה הכי גרוע שיכול להיות. אמנם זה לא מחמיא. אתם יודעים מה זה לא מחמיא? זה לא מחמאה בשביל בני אדם, אבל הקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה. אז מה העניין אם נחשבים כצועת אדם? ברגע שהם נחשבים כצועת אדם, אז דין הוא שצריך הרחקת 400 ממקום שקלה בו הריח ומלפניו כמלוא עיניו. אתם צריכים לדעת שני דברים כאן. כל מה שאנחנו מדברים על הריח וכמה להרחיק, זה רק בתנאי שהצועה מאחריך, שאתה לא רואה אותה. אבל במצב שהצועה היא מלפניך, שאתה רואה אותה, כבר זה לא משנה עניין של ריח או לא. זה קודם כל צריך להסתלק כמלוא עיניו. זאת אומרת, קודם כל להתרחק מזה באופן שאתה לא יכול לראות אותה. או שתלך רחוק, או שאתה מסתתר מאחורי איזה מחיצה. ואפילו בדרך אפשר, אם פסק הריח אחר כך, מכל מקום כבר חלה עליהם שם צועה, ואסור כמו בצועת אדם. דבר כמובן על החיות והבהמות. כך כתב במשנה ברורה שמה, בסעיף קטן כף דלת. ושם במקום ההוא המשנה ברורה מביא את דברי המגן אברהם, שחולק על זה. המגן אברהם פוסק, זה סתם צועת בהם החיה והעוף, לבד מאלו הידועים שריחם רע מאוד, אפילו אם יש בהם ריח רע בעת הצועה, אבל הריח רע הוא לא כל כך חזק כמו של צועת אדם, ודרכו לפסוק, להפסיק. אתם יודעים, כמו שאמרתי לכם מקודם, שזה ההבדל בין צועת אדם לבין צועת בהמה ועוף. שאצל בהמה ועוף, אף על פי שיש ריח רע, אבל זה לא נשאר הרבה זמן. Unless, רק אם זה מגיע בלול של תרנגולים, שהם חיים שמה וגם עושים את כל הצועה שלהם שמה. אז כיוון שזה לא נפסק, תמיד יש סרחון. מובן. אז לדעת המגן אברהם, הדין שלהם של צועת בהמה חיה ועוף הוא לא ממש כמו דין צועת אדם, ולכן לא צריך להרחיק מהם, אלא רק לפי הריח. עד מקום שקלה הריח. הוא הביא שם הרבה אחרונים שסוברים כמו המגן אברהם. אפשר לעיין שמה לפעמים יש עריכות במשנה ברורה, ואני מקצר. אם תשאל, מדוע נקת מרן צועת כלב וחזיר? אתם זוכרים? ציטטנו מדברי מרן בסעיף ד' בסימן שלנו, צועת כלב וחזיר, אם נתן בהם עורות. למה דווקא צועת כלב וחזיר שנתן בהם עורות דווקא? הביאור הלכה במשנה ברורה, הוא הביא בספר המשנה ברורה, יש פירוש ביאור הלכה שכתב החפץ חיים, שהוא הפלפול שהיא על ההלכות שכתב במשנה ברורה. ספר נפלא משנה ברורה, אין כמותו, אין, שעשה החפץ חיים זכר לעד, לכן התקבל בכל הדורות כמו תנך. בכל אופן, בביאור הלכה מפלפל לך, אז אתה לומד את הפלפול של זה, מביא לך את דעות הראשונים, האחרונים, כל מה שיש לפלפל בו, ונתן לך את המשנה ברורה לדעת את הטעמים של כל דבר שכתוב בהלכה על ידי המחבר. כשאומרים המחבר, מה הכוונה? משה, שולחן ערוך, זהו, רבי יוסף קארו, כי אפילו האשכנזים קוראים לו המחבר. אוקיי, אז אם כן חוזרים לשאלה, למה דווקא מרן בחר בצועת כלב וחזיר? אז הביאור הלכה מסביר שכלב וחזיר כמלהו לחכמנו זל שאין ריחם רע כל כך. זה מיוחד בכלב וחזיר. כל זמן שלא נתן בהם עורות. ברגע שאתה נותן בהם עורות, אז הריח הוא גדול. כך מובא גם כן בגמרא במסכת ברכות בדף כף העין שם. אבל מה עם צועת חמור? אז הוא כותב, צועת חמור או סוס, כשהיא עוד רכה, כשזה עוד רך, כלומר טרי, לאחר נגיד שבא מהדרך, כשהסוס עייף או החמור בא מהדרך עייף, אז הוא מוציא
את הזה, אז זה רך, וזה שם, אז כבר הריח שלו גדול. אבל ואז רק, כלומר, רק לאחר שבא מהדרך, אז הצועה שלו רכה. אבותינו יודעים לבדוק את הדברים כמו שצריך. מה עם צועת חתול ונמיה או נבלה מסרחת? כולם דינם גם חתול. הכל בא לפי הריח רע. אם יש ריח רע, באופן אוטומטי זה דינו כצועת אדם. כך פסק מרן, שמע בסעיף ה. מה עם מרגליים? על פי שכבר דיברנו בזה, גם כן מרגליו של חמור, למשל, פעם ראיתם מרגליו של חמור? אני במו עיניי ראיתי חמור, מטיל משתין, ממש ברז. ולא רק זה, הריח הוא די גדול. אז מרן כתב שם בסעיף ו, הביא את דברי הירושלמי שאוסר לקרות כנגדם, כנגד אלה, חתול, חמור, כשבאים מן הדרך, חמור בדרך כלל, כשהוא בא מן הדרך, כלומר עייף אחרי דרך גדולה שהוא נסע מסע, אז זה הזמן כשהוא מטיל מרגליים שלו, זה עם ריח גדול מאוד, ריח רע מאוד. גם צועת תרנגולים, ככה הוא הביא שם בסעיף וב, ובדי שאלה הגרים במושב או בחוות, ששם נמצאים תרנגולים לרוב וכלבים וחמורים, ודאי שצריך להיזהר שם שלא לקרות אלא ממרחק ממקום, אלא אחרי שיתרחק ממקום שקלה הריח, וזהו, ודאי לנו בזה. אם שמשה רוצה להחמיר עוד יותר, ידבו עליו ברכה. גם אשפה של ריחה הרע, גם זה הובא בסעיף ח' בשולחן ארוך, אותו דבר, כמו צועה. וצועה יש בה ריח, נגמר, אתה צריך לברוח מזה, ואפילו שאתה לא רואה את זה, ואם אתה רואה את זה, אז זה עוד בעיה, שצריך ממש ללכת למקום שאתה לא רואה את זה. או לעצום עיניך במצב שאין ריח. כמובן? עוד שאלה קטנה, כדי ובזה נסיים סוף סוף את הסימנים האלה שקצת לא נוחים לדיבור. מה הדין אם אדם רוצה לקרות קריאת שמע? תסלחו לי, אבל זה נקודה אחרונה, יצא לו הפחה, הפיח, וזה הפחה שיש בה ריח. אתה יודע, לפעמים ההפחה אין בה ריח, עושה רעש וזהו. אבל הרבה פעמים יש בה ריח, תלוי כמובן מאכל, תלוי באוכל, תלוי בכמה דברים, תלוי במצב המעיים. טוב, אז עכשיו אדם קורא קריאת שמע. פתאום, הופ, יצא לו. קורא או לא קורא, ועוד איך שזה קורה. לי לא קרה אף פעם, כי צריך להיזהר מאוד בשעה שהתפילין שלך על הראש לא יפיח. כלומר, אני מדבר על אדם שיכול לשלוט. על אדם שלא יכול לשלוט, זה כבר הדינים אחרים. אבל שיכול לשלוט ואתה עם תפילין בראש, צריך נורא להיזהר, זה לא טוב. כמו שצריך להיזהר גם כן מהרהורים רעים בשעה שהתפילין על ראשך. זה גרוע מאוד. אמנם אנשים שואלים אותי, מה יעשה אדם אם יש בא לו מחשבה, מה הוא יעשה? נכון, זה השאלה, זה לא נכון, זה לא שאלה קשה בכלל. זה לא שאלה קשה. אני שמעתי פעם איזה רב שאומר, שאלו אותו את השאלה הזאת. מה יעשה אדם? בא לו מחשבה פתאום, באמצע התפילה, באמצע קריאת שמע, בא לו מחשבה, מה יעשה? אז הוא חושב שהוא אין בעיה, כי הוא אנוס על פי המחשבה. אז הרב ההוא ענה, במקרה והמחשבה, נגיד הוא שבעלה לך חמור בראש, אז מיד תחשוב על פיל ורוד. דבר שקשה מאוד. מה התכוון בזה? מה התכוון? הכוונה היא שזה לא קשה בכלל לסלט מחשבה. בא לך מחשבה, תכניס בה מחשבה אחרת שהיא טובה. וכשאתה מתפלל עם הסידור, אין לך דבר יותר קל מזה. כי הרי לא דנים אותך בשמיים על מחשבה שבאה לך מהר וסילקת. אם סילקת אותה מהר, איך? אתה מסתכל על מה שכתוב, ובדאום המחשבה נתקלטת בקריאה שאתה קורא. אתה קורא, רפאנו השם ונרפא, אתה חושב על רפאנו, הלכה לך המחשבה שהייתה מקודם. ואז אדם לא, אין דין עליו, כי סוף סוף אדם הוא רק אדם. אבל אם אדם משאיר את המחשבה בראש שלו בשמן התפילה, הוא ייתן את הדין. הגמרא אומרת, הרהורי עבירה קשים מעבירה. ובשפרת שאתה עם תפילין בראש, זה בעיה גדולה, כי זה קדושה גדולה על הראש.
והראש זה המחשבה, השכל. לכן אדם צריך להיזהר. ואם אדם מתרגל את עצמו לסלק מחשבות, אתם תגלו שזה לא, זה לא קשה. רק תזכרו, לסלק בא לך מחשבה, סלק אותה על ידי מחשבה אחרת. כמובן, לא שתהיה גרועה המחשבה האחרת, אלא שתהיה, נגיד, במה שאתה קורא. קווה אל השם חזק ויאמץ לבך וקווה אל השם. או, אמוני צבאות עמנו מסגב לנו ליעקב סלע. תחשוב על המילים. ברגע שאתה חושב על המילים, אתה סילקת את המחשבה הראשונה שבאה. אני צודק או לא ברוך. אה? באמת. אז אם כן, עכשיו חוזרים לשאלה האחרונה של היום. מה הדין אם רוצה לקרות קריאת שמע ויצאה לו הפחה? יש בה ריח. אז מה הדין? הדין הוא זה. מרן פוסק בשולחן ערוך בסימן עין ת' בסעיף ת', נכון? אסור לו לקרות עד שיחלה הריח. הוא יודע שיש ריח, אז הוא צריך לדעת שהוא צריך להפסיק באותו רגע. להפסיק. גם אם היה לומד תורה. תראה, אתה שואל שאלה טובה, וכתוב בהלכה בפוסקים שאם אחרים הוא לא מוכרח לצאת. מדבר על ההפחה שלו עצמו. כי יש הבדל בין, נגיד, כשיושבים בבית המדרש, ויש הרבה בחורים וזה. אז אדם שהוא, נגיד, אתה לומד תורה, בא לך הפחה, צריך להפסיק עד שיחלה הריח. אבל מה עם חברך של לידך? הוא לא מוכרח ללכת. זה כבר משהו אחר, זה לא כמו צועת אדם, או כמו צועת בהמות, וזה.